נחת, נחים אהובה לא ביחד, רואים שידור על משלחת, ספק מנסה להחזיר. כל יום עובר כמו קודמו, אדם לעצמו, חולמים על רגע גבורה, חייל אמיץ עם בשורה. שואלים מדוע ולמה, איפה הייתם וכמה שעות לקח להגיע, את זה נלמד כבר אחרי. וכשתבואו הביתה נוכל לחזור לחייך. להתרגש ולבכות, חולמים שזה עוד כמה שעות, מתי זה יסתיים בכלל? להתרגש ולבכות, הלוואי וזה עוד כמה שעות, האם זה יסתיים בכלל? המציאות לא פשוטה, מדינה ללא החלטה, שוב עוד שיגור לצפון, נשלח מאותו הבריון, ושם דרומה בינתיים יושבים מתחת קו מים, בתעלה חשוכה, מתי תגיע עזרה? שואלים מדוע ולמה, איפה הייתם וכמה שעות לקח להגיע, את זה נלמד כבר אחרי. וכשתבואו הביתה נוכל לחזור לחייך. להתרגש ולבכות, חולמים שזה עוד כמה